שמח באולפן. עצוב בבית. I've come to talk with you again because a vision softly creeping. מדי פעם טלר מרגיש שצריך למחזר, אז אני ואת עשינו באמת הצבעה על איזה פינה אנחנו לא יכולנו לוותר עליה מהעונה הקודמת. זאת הפינה היחידה שלא הצבעתי לה, מהסיבה פשוטה שאני תמיד מפסידה בה, ואני לא מבינה למה כל פעם אנחנו צריכים לחזור לנקודה הזאת. חושים אותה מחדש, כי אני אוהב לנצח אותך, טלר. טוב, אז אם תרשה להיות הפסיבית בפינה הזאת, מאחר ואני... תודה. בבקשה. Okay. אז הפעם, בשביל שתרגישי שזה קצת יותר הוגן, הבאנו שופט חדש. הרם. הנה הסטאז'ר ממקודם. יו, מה המצב? בבקשה, מהאולפן בהרצליה, ג'וני. I am back. שתם. כן. תגידו, אני יכול להוריד את זה כבר? לא, זה משאיר. זה חשוב. היום כן, באמת כן. אוקיי, סבבה. אז הפעם, בשמח באולפן, הבאתי לכם משחק נדיר. ועצוב בבית, ג'וני, כמובן. נכון. שכחתי, אורן, תזכיר לי פעם באה שוב, כן? אז המשחק הזה זה תשאיר כבר משהו, אוקיי? אני בעצם נותן לכם מילה. תסתכל על המצלמה רק, ג'וני. כן, שם זה המצלמה? אתה בהרצליה בכלל כרגע, אתה בכלל לא באולפן הזה. איפה שאתה מצביע, כן, בדיוק. לדבר במצלמה, כן. אז אני נותן לכם מילה, אוקיי? ויש לכם 20 שניות, מילה שזה בעצם זה או מילה או נושא, יש לכם 20 שניות לשיר מה שעולה מהמילה הזאת, אוקיי? בעצם שיר שיש בה, יש בו את המילה הזאת או את הנושא. אז נתחיל, בסדר? כאילו כמה שיותר ב-20 שניות? כן. כן, בדיוק, ואז עכשיו מה הקטע? שאם נגיד אתה טועה, אוקיי? אז נקודה לטלר. אם טלר טועה, אז נקודה לאורן, ונספור ונראה מי מנצח. סבבה? הבנתם? אני סומכת עליך שתספור כמו שצריך. אוקיי. אני אנסה. אני לא הייתי טוב במתמטיקה, את צודקת, אבל בסדר. אוקיי, אז תפקח את האוזניים ותראה באמת מי מנצח פה, בסדר? אין בעיה. אוקיי. אז המכה, אני רק מזכיר, לא שומעים, אז תגיד. כן, גם, כן. תראה להם. מה את רוצה? את הבאת שופט, אז אני מביא את ההפקה. לא הבאתי את הפינה הזאת בכלל, אבל בואו נתחיל. בואו נתחיל. בואו נראה, אני באתי קרבית. אוקיי, אתם מוכנים? כן, כן. מוכנים. מילה ראשונה זה בית. אני מתחיל? זה היה ביתי. א' או אל, בית זה בית. בית וגינה, הייתה לי ארץ מופלאה. אז שתיים, אחד. אני חוזר הביתה. בית. כן, הביתה. אוקיי, זהו. אוקיי, אז 2-2. אוקיי? נקודה 1-0. טוב מאוד אתם, אוקיי. חבר'ה. כן, סליחה. לרגע, לרגע. נקודה למי? אוקיי, שתי נקודות לאורן ונקוד... אחד. נקודה אחת לאורן, אוקיי. סבבה. אירן, לאירן. אירן, אירן. אורן או אירן? אורן, זהו, אורן, נכון. רק אם אתה יכול להסתכל על המצלמה, כי אנחנו לא באולפן ביחד. נכון, אני בהרצליה, נכון, שכחתי. תודה רבה. פשוט שכחתי, כן. קדימה, ג'וני. מילה שנייה, זה ילד, אני מפעיל עכשיו. ילד אסור, מוצר. איזה קול, בואו. ילדתי שלי. ילד אסור. חבר'ה, 9 שניות, קדימה. ילד רע, אני אוהבת אותו. אורן. סבבה, 1-1. 1 לאורן ו-1 לטלר. סחבק עלייך. יצאת ילד. כן, יצאת ילד. קרנולה. שיר, מילה הבאה, אוקיי? זה שמיים. מה? איפה? שמיים. אוקיי. יענו למעלה. למעלה. ו? אוקיי, ועכשיו. ותמיד אתה איתי, שמיים כחולים. אוקיי. מעולה, מעולה. וואו. under pressure, תחת לחץ. מי לחץ? שמיים, לא, זה אותו שיר. שקרה קטו, קטקה. יפה מאוד. שקרה קקקה. ועמים וברקים, שמיים. סך בקלייך. ונושא הבא, אוקיי? שירים עם שמות או מקומות. המשחק לא נגמר? סבבה? מה? המשחק לא נגמר? לא. מה? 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 יאללה. איזה מין שופט אתה שאתה לא יודע מתי נגמר המשחק. חיכיתי, אוקיי, הוא לא מבין כנראה. טוב, אתה ממש גרוע באיזה... אני גרוע, אז אני לא... אפשר לא להכניס אותו לתוכנית הבא? אתה הופך את הפינה לעצוב באולפן ועצוב בבית, תשמע. אני לא מבין, מה, הפרויקט פרח הזה חייב להיות פה? תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.